אני רועי מחברת מובילאיי, חלקכם מכירים אותי מהעבודה השוטפת, נפגשנו אולי בעבר פעם או פעמיים. בקצרה על מה שנעבור היום, אני רוצה לתת איזושהי טעימה על הטכנולוגיה שלנו, לאן היא הולכת, איך היא מתפתחת, איך זה משתלב בעבודה היומיומית שלכם כקציני בטיחות. ברשותכם אני רוצה להתחיל עם איזשהו סרטון. איזושהי טעימה קטנה מהעתיד הלא כל כך רחוק, שאנחנו בעצם רואים יותר ויותר רכבים בשלב הראשון חצי אוטונומיים, לאט לאט ולא תוך הרבה שנים רכבים אוטונומיים לגמרי. אני רוצה לקחת עכשיו כמה דקות בשביל לעבור איתכם היום על הגורמים העיקריים למניעת תאונות דרכים. אם הרכבים שלנו היום הם כמעט חצי אוטונומיים, בוא נגיד הם כולם בטיחותיים מאוד, כולם ברמה גבוהה מאוד של בטיחות ושל טכנולוגיה, גם אם הם לא קרובים לאוטונומיים. מבחינת התשתיות, כל התשתיות הולכות ומשתפרות כל הזמן, ומה שנשאר, החוליה החלשה פה, בעצם זה הגורם האנושי. אנחנו יכולים לראות לפי הנתונים של הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים האמריקאית, הגורם האחראי ל-93% מהתאונות זה בעצם הגורם האנושי, הנהג. אם נעשה עוד איזשהו drill down וניכנס ברזולוציה יותר קרובה, אנחנו נראה שמתוך ה-93%, 80% מהתאונות זה בגלל חוסר תשומת לב של הנהג, בשלוש שניות שלפני התאונה. כל השיפור שהיה בטכנולוגיה של הרכבים, כל השיפור שהיה בתשתיות, הכל עלה, מה שנשאר קבוע זה בעצם רמת הקשב של הנהג, היום יש טלפונים חכמים, לפחות אחד לבן אדם, יש מולטימדיה, יש עוד מגוון של היסחי דעת בכביש, וזאת בעצם הבעיה העיקרית שלנו. טיפה רקע על החברה למי שלא מכיר, אף על פי שאני די משוכנע שרובכם מכירים את החברה וגם את המערכת שלנו. חברה ישראלית, אנחנו יושבים בירושלים, עיקר הפיתוח שלנו מאז ההקמה בשנת 99 היה עבור יצרני הרכב. הדגמות שראיתם ואנחנו עוד נראה פה במצגת של רכבים אוטונומיים, רכבים שמתערבים בנהיגה על מנת להציל את המצב לפני תאונה, כל זה פיתוח שלנו. שנת 2014 חברת מובילאיי הונפקה בבורסה בניו יורק, מעשה הפכה אותה לחברה השלישית בגודלה בישראל אחרי טבע וצ'ק פוינט. הפתרון שלנו מבוסס לגמרי על ראייה מלאכותית, ומה שאנחנו רואים עכשיו בסרטון זה בעצם מה זה ראייה מלאכותית. אנחנו מדברים על מצלמה חכמה שמחוברת לצ'יפ, שזה בעצם עיקר הפיתוח, שהיא יושבת על השמשה הקדמית של הרכב וכל הזמן סורקת את הכביש. כמו שאתם רואים, היא מזהה את כל האובייקטים שנעים על הכביש, הולכי רגל, רכבים, מכל הסוגים כמובן, ומקטלגת אותם. היא יודעת להעריך את המרחק והמהירות שלהם, ובמידה ויש איזשהו מצב סכנה, היא מטריעה לנו. בעצם כמו עוד עין שלישית שנמצאת בתוך הרכב. עיקר הטכנולוגיה שלנו מבוסס על המצלמה. ברכבים שהם קצת ככה כבר חצי אוטונומיים, כמובן שאנחנו מדברים על יותר ממצלמה אחת. כל הכיוון של הטכנולוגיה הזה מתחלק לשניים היום ברמה העולמית, וכמובן שזה משליך ישירות גם על השוק בישראל.
פעם אחת, המהפכה של הרכב האוטונומי, היא משהו שלגמרי הולך לצאת מישראל. חברת מובילאיי היא החלוצה היום בפיתוח הרכב האוטונומי. רכב אוטונומי שיגיע אולי סביבות שנת 2020, אולי עד 25, יטרוף פה את הקלפים לגמרי בכל הרמות, בין אם זה מבחינת ביטוח, מבחינת אחריות, וכמובן שזה מעלה כבר היום מגוון של שאלות מעניינות, לא לכולם עוד יש תשובה, לכולם בטוח תהיה. זה בפן של המהפכה. בפן של האבולוציה של המערכת, אנחנו רואים יותר ויותר רגולטורים בעולם שמאמצים תקנות בטיחות בדרכים, שהולכות לפחות יד ביד עם התקדמות הטכנולוגיה. זאת אומרת, ככל שהטכנולוגיה מתקדמת ולעד היא תתקדם יותר מהר מהרגולציה, רגולטורים יאמצו פתרונות חכמים להצלת חיים, ויכניסו את זה בעצם בתוך חקיקה לקידום בטיחות בדרכים. לדוגמה, באיחוד האירופי, הכניסו תקנות, כמו שדיברו קודם לכן, לגבי התרעת סטייה מנתיב ולגבי התרעה על התנגשות. זה משהו שאנחנו בישראל לפחות רואים את אירופה כאורים ותומים לעניין הזה, מבחינת תקינות בטיחות, ומשהו שגם אימצנו פה, אני אתייחס לזה גם בהמשך. מה שרלוונטי לפעילות שלנו מול יצרני רכב, ויש פה הדגמה שמראה את זה לא רע בכלל, למה אנחנו מסוגלים, מה אנחנו כבר עושים ומה יש היום על הכביש. I've had my ups and downs, my fair share of bumpy roads and heavy winds. That's what made me what I am today. Now I stand here before you. What you see is a body crafted to perfection, a pair of legs engineered to defy the laws of physics, and a mindset to master the most epic of splits. Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart shows? Only time. We gotta אז בואו נגיד, אחרי שירדנו מהאולימפוס וראינו בעיקר את עיקר הפעילות שלנו עם יצרני רכב, הייתי רוצה לדבר איתכם על מוצרי אפטר מרקט. מה בעצם הכוונה עם מוצר אפטר מרקט? אותה טכנולוגיה בדיוק למעשה שאנחנו מטמיעים בפס ייצור, אם זה בוולבו כמו שראינו על מסעיות, אם זה באאודי, ב-BMW, יצרנים כאלה. אותה טכנולוגיה עטופה באריזה שאפשר להניח על המדף ולהתקין לכל רכב. זה בעצם הרעיון מאחורי מוצר אפטר מרקט. עם הדגמה לאיך זה נראה למי שעוד עדיין אין לו מערכת מובילאיי כזאת בלפחות חצי מהצי, אני מנחש שאין פה כאלה, אבל אנחנו מדברים על איזושהי מצלמה חכמה שמודבקת על השמשה הקדמית, אותה מצלמה אגב שאנחנו מטמיעים בפס ייצור, עם אותו מעבד בדיוק, יודעת לעשות את אותן פעולות, השוני היחיד זה שהיא נשארת ברמה ההתרעתית, זאת אומרת היא לא מתערבת בנהיגה, היא נותנת התראות, מזהה את המצבי סכנה בדיוק באותה יעילות, בדיוק באותה אמינות, ומספקת התראה קולית וויזואלית, טרם ההתנגשות, במקום להתערב בנהיגה. אני אראה איזה שהן שתי הדגמות, אף על פי שאני מאמין שכולכם כבר נתקלתם ברכבים עם מערכות כאלה בצי שלכם. סטייה מנתיב היא אחד הגורמים העיקריים לתאונות קשות. מערכת מובילאיי מזהה את נתיב הנסיעה ומבחינה כאשר ישנה סטייה ממנו. לכן, במקרה של התחלת סטייה מנתיב, ללא הפעלת מכווני האיתות, מופעלת באופן מיידי התראה קולית וויזואלית, המסייעת לנהג לשמור על נתיב נסיעה בטוח. מובילאיי, our vision, your safety. התראה נוספת שהייתי רוצה שנעבור עליה היא התראת בעצם התנגשות חזית אחור. לגבי התראת סטייה מנתיב לא אכביר הרבה ממילים, כמובן שזה מבוסס על רעיון האיתות, מעבר לחובת איתות שיש בחוק, זה הדרך הנכונה והיעילה של נהג בעצם לתקשר עם הסביבה שלו.
הימנעות מההתראה, בעצם שימוש באיתות, מקל על כל מי שסביבנו בכביש את העבודה. כאמור, התראה נוספת, התראת התנגשות חזית אחור, חזית שלנו באחורה של הרכב שמלפנים. אחת הסכנות הנפוצות בנסיעה היא התנגשות ברכב שלפנים. מערכת מובילאיי סורקת באופן מתמיד את הכביש, מזהה את כל סוגי כלי הרכב ומחשבת את מהירותם היחסית. המערכת משמשת לך כעין שלישית, ובמקרה של תאונה אפשרית, מתריעה באופן קולי וויזואלי על סכנה מפני פגיעה אפשרית ברכב שלפנים. המערכת מספקת התראה של עד 2.7 שניות לפני ההתנגשות, גם בסביבה עירונית וגם בדרכים מהירות. מובילאיי, our vision, your safety. פה אני רוצה לקחת אתכם חזרה לאוגוסט 2013, כשיצא הנוהל אבזור בטיחות שמדבר בעצם על הטבות במס עבור התקנת אביזרי בטיחות. היום אני חושב, כמו שאמרתי, כל ציפו היום מקבל רכבים עם המערכות האלה בעקבות הנוהל, מערכות שבעצם מאפשרות ליבואן לקבל סבסוד מלא ברוב המקרים על המערכת. הנושא הזה חם, זה תפס תאוצה. מחירון לוי יצחק מתמחר רכב שיש בו מערכת שיצא מבונדד, אוקיי, שמופיעה ברישיון הרכב, שהיא חלק אינהרנטי מהרכב ותלך איתו עד הגריטה, בתוספת של 2% למחיר הרכב במחירון יד שנייה, משהו לא מבוטל, מה גם שלרוב זה לא עלה כסף לאף אחד לאורך השרשרת. אפשר לראות דוגמאות לרכבים הפופולריים שיוצאים עם המערכת וכאמור מקבלים תמחור. מה שלאחרונה תפס תאוצה, וזה משהו שהוא מבורך, ואולי החלק שהלך הכי קשה, זה עניין ההטבות בביטוח. אנחנו יכולים לראות פה מחשבון ביטוח על הפול, כרגע זה על הפול, סימולציה של נהג צעיר בן 18, רכב של קטגוריית מיני. שואלים אותו, האם יש מערכת התראת התנגשות, מערכת התראה על סטייה מנתיב? בסופו של יום, אנחנו רואים שיש פער של 300 שקל, ואנחנו מדברים על ביטוח חובה. זאת אומרת, יש לך מערכת כזאת או אין לך מערכת כזאת, משפיע ישירות על מחיר הביטוח שתשלם. לא כזה מטריד אותי שכרגע זה מדובר רק על הפול, כמו שכולם מכירים, זה עניין של זמן, לא הרבה, עד שכל חברות הביטוח יתיישרו, וכבר היום יש חברות שנותנות את זה יותר על עניין הפוליסה של המקיף. בקצרה על המערכת חדשה שיש לנו, שבעצם נותנת מענה לאיזשהו פתרון, נותנת בעצם מענה לאיזושהי בעיה שהיא מאוד חמורה בציים כבדים, מסעיות, אוטובוסים, שזה השטחים המתים בצידי הרכב. כדי להמחיש את הבעיה, צילמנו פה סרטון, צולם באנגליה, אז הקבינה הפוכה, אבל תעשו את ההתאמה אלינו. זה מדמה נהג לפני פנייה שמאלה. אוקיי, על פניו שהנהג נתן מבט במראה לפני הפנייה, הכל נראה תקין. כשהוא יוצא מהקבינה בעצם הוא רואה שכל הרוכבי אופניים האלה, לחילופין זה יכול להיות הולכי רגל, נמצאים בשטחים המתים שלו. כולנו מבינים מה היה קורה אם הוא היה לוקח את הפנייה הזאת שמאלה. השטחים המתים ברכבים האלה, הם גדולים, מה שאנחנו חושבים, מהווים בעיה רצינית, בין אם זה רכבי חלוקה, קל וחומר אם זה רכבי הסעות, בכלל אם זה רכבי הסעות תלמידים, ששם גם הולכי הרגל שסובבים את הרכב הם הרבה יותר קטנים. הפתרון שאנחנו פיתחנו בעצם נולד מאיזשהו צורך, איזושהי פנייה של עיריית לונדון שחוותה עלייה משמעותית בכמות המפגשים שהסוף שלהם ידוע מראש בין הולכי רגל, רוכבי אופניים לבין רכבים כבדים. הייתי רוצה להראות לכם איך זה עובד. בכל שנה נהרגים לתאונות דרכים יותר מ-600,000 משתמשי דרך ברחבי העולם, רבים מהם עקב תאונות עם כלי רכב כבדים. רוב התאונות בין כלי רכב כבדים למשתמשי הדרך מתרחשות עקב הימצאותם של שטחים מתים מסביב לרכב. שטחים מתים אלו מהווים את האיום הגבוה ביותר למשתמשי הדרך בזמן פניית הרכב. מובילאיי שילד פלוס הינה מערכת הגנה היקפית מהפכנית לכלי רכב כבדים הנוסעים בסביבה עירונית,
המאפשרת גילוי מוקדם של רוכבי אופניים והולכי רגל בשטחים המתים, ובכך עוזרת למנוע פציעות ומקרי מוות. שילד פלוס פועלת באמצעות מערך של מצלמות חכמות המוצבות במיקומים אסטרטגיים ומשמשת כעין השלישית של הנהג העוקבת ברציפות אחר השטחים המתים. שילד פלוס מפעילה התראות קוליות, ויזואליות ורטט בזמן אמת בכל פעם שהולכי רגל או רוכבי אופניים נמצאים באזור סכנה, ובכך מעניקה לנהג זמן תגובה גדול יותר. שימוש בטכנולוגיית ראייה מלאכותית חכמה מאפשרת למערכת לנתח את סביבת הנהיגה הדינמית ומסייעת להבחין בין חפצים דוממים והולכי רגל באזורים בטוחים לבין משתמשי דרך באזורי סכנה. שילד פלוס מחוברת למערכת בינה עירונית המקליטה את מיקום ההתראות, מספקת למקבלי החלטות נתונים בזמן אמת על תשתיות לקויות המכונים מוקדי סיכון, ולראשונה נותנת בידיהם כלים כדי לבצע את השינויים הדרושים ולהפחית תאונות פוטנציאליות. הטכנולוגיה המהפכנית של שילד פלוס יוצרת סביבה עירונית חכמה יותר, ההופכת את הערים לבטוחות יותר עבור כולנו.